אנשים חושבים שהעולם הזה הפקר? הנה קיבלנו תשובה. ככל העולה לרוחכם, היו לא תהיה. אתם רוצים פה שבת מחוללת? אתם רוצים פה חוקי גויים? מחרתם בליברמן? כחול לבן? לעקור את הכל ביקש לבן? כחול לבן, לבן ביקש לבן לעקור את הכל, כן. כן. זה מה שאתם רוצים? אומר הקדוש ברוך הוא, קורונה! תעשה סיבוב ותתחיל ללמד את בני האדם פה מי שולט באזור. אחים יקרים, אני איש בשורה, לא חס ושלום באתי לקנטר. אני איש בשורה, אפשר ברגע לבטל את המגפה הזאת. כל מי ששומע אותי ומי שלא שומע, תעבירו לו. אם אנחנו נעשה עכשיו תשובה, אנחנו ניגאל בתשובה. אנחנו נצא מהצרה הזאת לרווחה ומאפלה לאורה. אבל אני לא רוצה לחשוב מה יקרה אם אנחנו נמשיך חלילה. נחשוב שקורונה זה מקרה, קורונה מלשון מקרה, כמו עמלק. זה אני כבר לא רוצה לחשוב. על זה אני מפחד. אחים, זה לא מקרה. עכשיו יש מסבירנים ומנתחי דעות. איך נהיה הקורונה? מעטלף או מאיגואנה? מעניין את הסבתא שלי מי היה השליח של הקדוש ברוך הוא, איזה עטלף או חיפושית, או מצידי גם שזה יהיה חמור בר, או לא יודע מה זה. מה זה מעניין אותי? מעניין מאיפה זה הגיע? מעניין מי שלח את זה.